הערב בערוץ הדברות, 24 שעות לפני יום הכיפורים, שידור חי ומרגש, שובו אליי, כי על כל הקשיים תחסה אהבה. אומנים, שחקנים, זמרים ומפורסמים מספרים על החוויה האישית במסע שחיבר אותם לעולמם הפנימי והרצון להתחבר לבורא עולם. מסע מטלטל ומרגש עד מאוד, ששערי שמיים נפתחים לתפילות עם ישראל. הערב החל מ9 בערוץ הדברות. בסיון האוויר את מעמד הסליחות הגדול של השנה מרחבת הכותל. והתרת נדרים עולמית למענכם הצופים. חוויה של פעם בשנה את שערי רצון להיפתח.